היי, ברוכות וברוכים הבאים לפינתנו גן החיות המשפחתי. בעצם עלתה לי מחשבה שזה יכול להיות מאוד יעיל עבורכם להכיר קצת את השימושים השונים של האבחון. בעצם על פי השיטה ככה שדפנה אילון ואני פיתחנו אותה וככה הגדנו את כל המידע מהמחקר של 7 שנים לספר ככה עב כרס. בעצם אנחנו מזמינים את האדם מגיל 5, 6, כל גיל ככה שנוח לשבת לצייר ועד 120, לצייר את עצמו ואת משפחתו כחיות. משימת הציור המרתקת הזאת היא למעשה פותחת שער מאוד משמעותי לעולם הפנימי של המצייר. אנחנו יכולים לרתום את הידע העמוק שעולה בתוך המשימה הזאת, גם לתהליכים של טיפול, של ייעוץ, של אבחון מצוקות. ובאמת יש הרבה מאוד אפשרויות להפיק ממנו מידע עמוק מאוד ולגייס אותו לתהליכים משמעותיים. הכוונה שלי בפינה הזאת החדשה כל פעם להביא איזשהו סיפור, לתת איזושהי דוגמה כדי להראות איך אפשר באמת לעבוד בצורה מושכלת ונכונה עם הכלי שהוא מרגש, שהוא מרתק, וחשוב מכל יכול להביא לתוצאות ממוקדות יותר. בדוגמה שאני הולכת להציג עכשיו, פנתה אימא בדאגה מאוד גדולה להתנהגויות של אובדן שליטה, כעס, עזיבה של בית ספר, של ילד. אם אני זוכרת נכון, אז הוא היה בן 9, כיתה ג'. אני אשתף איתכם את הציור שלו ואנחנו נראה איך אפשר להיעזר בתובנות שעלו מהציור של הילד כדי לעזור לאמא למקד את היכולת לסייע לו. הכוונה של האמא הייתה לרצות לשלוח אותו לטיפול פסיכולוגי, כשבפועל אנחנו יכולים לראות איך בעצם התובנות שעלו מתוך האבחון הובילו דווקא להמלצות אחרות. לא שיש לי משהו נגד טיפול פסיכולוגי, ממש לא. אני חושבת שכל אחד בכל שלב יכול להתערם מסשן כזה, אבל באמת ככה כשאנחנו מדברים בילדים חשוב למקד מאיפה מגיעים הדברים, ולא סתם לקחת יש לי בעיה, נשלח את הילד לטיפול, יחזירו לי אותו מתוקן. זה לא עובד ככה. אז בעצם לפי הציור של הילד אנחנו יכולים לראות, יש כאן הרבה מאוד רבדים של התבוננות ושל מידעים, שהילד ככה משליך, כן, הוא בונה איזשהו דימוי של עצמו ומשפחתו כחיות, ומשליך מעולם הגוף נפש שלו ככה על הדף. אני אתייחס כאן רק לשלושה מימדים, רק בשביל ההדגמה, כי יש עוד, שלמעשה אנחנו יכולים ללמוד מהם הרבה מידע. הילד המצייר הוא הילד ששם את עצמו על סוס, ואנחנו יכולים לראות כבר במרחב של החלוקה למרחב, שאיפה נמצאים כל בני המשפחה, יש כאן איזשהו אלמנט של ניתוק. כל אחד מביניהם עומד על גבעה נפרדת, מסתכל, כן, כולם מסתכלים רחוק, לצד שמאל של הדף, כל אחד עומד על גבעה נפרדת וגם עצים שחוצצים ביניהם. אז ככה במרחב, ככה של הארגון והפיזור על הדף, כבר אנחנו יכולים להתרשם ממימד ראשון של ניתוח. מימד שני שאפשר להתרשם ממנו זה הבחירה של החיות. למעשה הבחירת סמל החיה היא יצירה של דימוי שכמו שיונג אמר, כל סמל, כל דימוי יש לו את ההיבטים החיוביים שלו ואת ההיבטים של האור וההיבטים של הצל, את העוצמות ביחד עם הקשיים, ביחד. זאת אומרת, כשאני בוחרת סמל אני יכול להתגבר על הצורך שלי לייפות או על הצורך שלי לרצות, ואני יכול גם להסגיר גם היבטים יותר מורכבים מזה. כי לפעמים לא נעים לחשוף או לספר או כל מיני סודות שילדים שומרים, אז בחירת הסמל בהחלט יכולה גם לעזור בזה. אז אם אנחנו ככה ניקח לדוגמה את החיות שמיוצגות כאן, הילד על הסוס, אח כשועל, האחות חתול, אמא פרפר ואבא קיפוד.
כן, בספר בין יתר הפרקים יש פרק אחד ככה שמוקדש כמו מילון פסיכולוגי כזה לחיות, בעצם לפרשנויות הסמליות של בחירת החיות. אנחנו לא עובדים קופי פייסט עם הפרשנות הסמלית הפסיכולוגית, אבל אנחנו בהחלט מסנכרנים אותה עם שאר הנתונים שלנו מתוך האבחון עצמו. אז כמו שהראיתי בדוגמה הזאת, הדבר הראשון היה הפריסה בעצם במרחב של כל בני המשפחה ומה זה אמר. הדבר השני, בואו נסתכל על הקיפוד הזה, מה כתוב רגע בספר שלנו על הקיפוד, כן, אני קוראת חלק ממה שנאמר. אז ככה, כתלות במידת דוקרנותו בציור, הוא כמע לקרבה אך לא נגיש. הקיפוד יכול להיות תוקפני, מסויג או מתגונן בהתאם להבעה הגרפית וליתר החיות במשפחה. בואו נסתכל ונעבור בעצם למימד ניתוח נוסף. לא רק מה צויר, איזה חיות צוירו ואיזה סמל, אלא גם איך צויר. אפשר לשים לב שאופן הציור בעיקר של האב, תסתכלו את המרחק שלו מהילד עצמו, תראו את הגודל שלו ותראו את ההשחרות והדוקרניות בביצוע שלו. זאת אומרת, יש לנו פה כבר מספר מימדים שמראים לנו את היחסים שיש בין הילד הזה לאב, כן, אבל לא רק, אנחנו גם יכולים לראות את היחסים בין האמא לבין האב כפי שתופס אותם הילד. כל ציור כזה הוא למעשה תפיסה סובייקטיבית של איך שהילד רואה את המציאות שלו בתוך משפחתו כאן ועכשיו, ולכן זה כלי מאוד מאוד רגיש וגם משתנה ויכול בעצם ללוות תהליכים טיפוליים, אמוניים, ייעוציים, הדרכת הורים וכו'. אני מזכירה שהאמא פנתה בגלל שהיא בעצמה רצתה לשלוח את הילד לטיפול בגלל התנהגויות פרועות שלו שהיו אפילו מסכנות אותו, ובעצם מתוך הציור עולה, אנחנו רואים כאן שהילד צייר את עצמו ראשון והכי גדול כילד על סוס, כביכול זה יכול להיראות, כן, ברמת הפשט זה יכול להיראות איזה יופי הילד מרגיש על הסוס, אבל מי שצולל לעומק ולהבנה, כן, של הפסיכולוגיה ההתפתחותית והמשפחתית, אפשר להבין שילד בגיל הזה הוא לא אמור, כן, לראות את עצמו הכי גדול מכולם, ואת ההורים כל כך קטנים ורחוקים ממנו. בעצם יש כאן איזושהי ככה רמז על הקושי של הצבת גבולות, של ההיררכיה ההורית. בנוסף לזה אנחנו יכולים גם להבין מתוך הדוגמאות שאני ככה נתתי, ויש כאן עוד רבדים שבעצם אספנו את הסימנים לכדי ההבנה הזאת שיצרה את הסינדרום, שיש כאן בעיה של תקשורת בין ההורים, כן, בין האמא לבין האבא, בין האמא הפרפר לבין האבא הקיפוד, ומתוך כך גם קושי, כן, בהיררכיה המשפחתית, בסמכות ההורית, איזושהי תחושה של פירוד וחוסר לכידות, עם קושי בהצבת גבולות, ולמעשה ככה בשיחה המסכמת באמת שהייתה שיחה מאוד קשה ובאמת ככה חשפה יחסים מאוד קשים שיש בין ההורים, שהאמא לא התכוונה להציף אותה כי רצה לשלוח את הילד לטיפול, אבל בעצם ההמלצות שהם קיבלו אחרי השיח וכל המידע שעלה ככה מתוך האבחון של הציור, המלצתי להם ללכת לטיפול זוגי, כמובן קודם כל לרכוש ככה כלים לתקשורת בונה ומקרבת, ואחר כך כמובן להדרכת הורים שאחרי שהם ייצרו ביניהם את הקשר בצורה בריאה ובונה יותר, יוכלו ככה גם להעביר את זה הלאה אל הילדים, וכך למעשה הפנינו את הזרקור הטיפולי ומיקדנו בעצם עבודה שהיא יותר איך נאמר, יעילה עבור כלל המשפחה ולא רק עבור הילד שבעצם היווה, כן, הוא הדליק את הנורה המהבהבת ובעצם אותת על זה שההורים זקוקים לטיפול ולהדרכה. אז בעצם זאת הייתה דוגמה אחת קטנה וראשונה.
בתוך סדרה של סרטונים שאני עומדת להקליט לכם, וכל פעם לתת את הדגש בעצם איך אנחנו יכולים להשתמש באבחון הזה מזוויות שונות, בתהליכים שונים. אז היום באמת ראינו את המקרה המרתק הזה, שעוד אפשר לדבר עליו שעות כמובן, מתוך איסוף הסימנים של הציור, ובפעמים הבאות אנחנו נדבר על איתור נורות אזהרה, איך אפשר להשתמש בתוך הדימוי החי הזה שהאדם יוצר בתוך תהליכים טיפוליים גם אצל מבוגרים ועוד. אז תודה שהייתם עד כאן, ונשתמע בפינתנו הבאה של גן החיות המשפחתי. להתראות.